אוקיי, קדימה. מרטין. בוא. שמאלה. ישר. יש איזושהי סיסמה ברוסית. אתה רוצה לפקוד, תפקה בלילה לקרי. קדימה, קדימה. בבוקר תקום, תביא. בוקר טוב, עולם יפה. זה אני חושב לקחתי מאמא שלי, כן? זה אחד המנטרות שלי. להיות עצמאי, מה שיותר. מלחמת יום הכיפורים, בקרבות הבלימה בסיני, בקרב שריון ושריון, פצעתי בלי יכולת להמשיך, מטיל נגד טנקים, ומכאן החיים השתנו והם אחרים. אני עם כלב נחייה מעל 40 שנה. עמדו אותנו לסמוך עליהם, קדימה. עד היום הוא לא פספס. ואפילו היה מצב אחד שהוא הציל אותי מדריסה של רכב. אני פשוט סומך עליו. אני סומך עליו חוסר ברירה בעיניים עצומות. משמאל פה זה נקודת תצפית. אפשר לראות פה גם את כפר גדעון, את תל הדשים. את מגדל העמק, את נצרת, את אקסל, את הר תבור. בסיבוב כזה אני יוצא בין פעמיים לשלוש בשבוע. אני חווה בשמיעה, בערכה, באזורים שתיארו לי מה פה, מה זה. כרגע אני מבין שאנחנו יושבים בקרם זיתים. בתוך העיר הרחתי את מי משתמש באיזה סבון כביסה. בשדות כרגע יש את הריח של הקציר. פה עוד פעם זה החופש, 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 והיכולת לעשות את הדבר לבד, בעזרתו של כלב. אנחנו העברים יותר מדי צמודים לאנשים שנעזרים בהם, שעוזרים לנו. אני אוהב את אני צריך את הלבד הזה גם, ביני לבין עצמי. כלב מביא עצמאות, כלב מביא חופש, את היכולת לחיות ולעשות את הדברים כמעט כמו כל בן אדם אחר. ובסך הכל, עם כל החושך, הוא מביא המון אור.